תספר לנו מה קורה, איך אתם עוברים את החורף? אנחנו עוברים החורף קשה מאוד, קשה מאוד, לא למורים רק, לתלמידים. בלי תנורים, בלי חמום, בלי כל זמן. אין לכם תנורים לילדים? יש לנו בעיה בחשמל גם. כל זמן, אם אתה שם תנור זה הכפתור של החשמל, קופץ. עכשיו, מי נותן כסף כאן לבית ספר? זה ישראל? לא. אנחנו שייכים לרשות פלסטין. אוקיי. והרשות לא יכולה לעשות שום דבר כדי שיהיה לכם לתקן? היא יכולה לעשות, אבל הבעיה מצד ישראל. למה? לא מכניסים חומרים, לא מכניסים משהו כזה. אם את מכניסה מכונת צילום, צריך לעשות עם הרטיבת. כן. זה ייקח זמן. לאיזה ארטיבת אתם הולכים? אנחנו? כן. אנחנו זה וקף אסלאמי. לא, בשביל ארטיבת אינקום. ארטיבת, אנחנו הולכים לארטיבת. אבל איפה זה? זה ברם. הרם. הרם.